טוב, אנחנו נמצאים בפרשת חוקת, וגם אנחנו נמצאים בתקופה שבין ג' בתמוז לי"ד י"ג בתמוז. מה זאת אומרת תקופה אותי? מה התקופה אותי? מה היה בתקופה אותי? אז אנחנו כבר התחלנו לדבר על זה קצת בכלליות, התחלנו לדבר על זה קצת, אבל לא הלכנו באריכות. אבל הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, שהוא היה הרבי שהיה חי ברוסיה, לא כמו היום, בארץ. היום בארץ, אומרים לך, שמע, תלמד תורה, מקסימום יגיד לך, שהכן יגיד לך, שמע, אתה יותר מדי עושה לי רעש בלילה של לימוד תורה. או יגיד לך כל מיני מושגים כאלה היום בחדשות. איך אומרים? אוכלי חינם, ככה אמור לחיל האוויר. זאת אומרת, חיל האוויר גם הוא ככה, אוכלי חינם. חיל האוויר, כן. חינם אוכלים. כן. ואיך אומרים שם באריכות ולהגיד, וצריך להבין, ברוסיה הקומוניסטית, לשמור תורה ומצוות זה היה מסירות נפש. מסירות נפש לא נשמתית, גשמית. גשמית. זאת אומרת מה? זאת אומרת שאם היו תופסים באדם, דוגמה, שמתעסק בדברים של קודש, היו לוקחים אותו ומעבירים אותו, מה שנקרא, מהעולם הזה לעולם הבא. הדרך הכי קלה. זה לא כמו היום, יש בתי משפט, יש בג"ץ, יש פק"ץ, יש כל מיני דברים. היום זה, פעם זה היה דרך אחרת לגמרי. והרבי הרייץ, אחרי כל הגזרות האלה שהיו, הוא הקים תלמודי תורה, מקוואות, וכל מיני דברים שהכל היה בחשאי. עכשיו, למעשה הסובייטים, הרוסים, ידעו את הדבר הזה, אבל הם היו צריכים מה שנקרא הוכחות. אבל הם בדקו, וזה היה להם את המרגלים. הרי מי שהקים את המחלקה אותי נגד היהדות, רובם ככולם היו יהודים. היו יהודים שירדו מהדרך, והם הקימו את המחלקה נגד היהדות. משום שהם ידעו את הדברים, ידעו יידיש, ידעו זה. אז הם יכולו לדוגמה להגיע בכנסת דוגמה, ודוגמה לעשות ברית. ואם כבר יש 10 חבר'ה עושים ברית, אז יכול להיות שמחרת היו מגיעים למשפחה ולוקחים את הילד דוגמה, לוקחים את האבא של הילד, ולא יודע אם הוא חוזר הביתה. כן, היו הרבה אנשים. בקיצור, הרבי הרייץ נאסר, לא בעוון, איך אומרים, בעוון הפצת יהדות. ידעו שהוא הראש, הוא המפקד הראשי, והוא נאסר, והעונש שלו, לא פחות או יותר, היה עונש קשה מאוד, מה שנקרא היום עונש מוות, הפך החיים, ככה זה נאמר. עכשיו, בהתחלה לא ידעו את הדבר הזה, לא היה ידיעה את הדבר הזה, אבל לאחר מכן הבינו את הדבר הזה. אבל מה קרה? מה שקרה, שהגיע יום א' בתמוז, זה היום חמישי, והם באו אליו, אותם החבר'ה, הסוהרים באו אליו, ואמרו לו, אנחנו רוצים להודיע לך הודעה שאתה למעשה עובר לגלות בקסטמרה. מה זה גלות בקסטמרה? גלות בסיביר. עכשיו, צריך להבין, מאסר בכלא, זה היה שפולה. זה היה כלא שנקרא שפולה. זה כלא שהוא מאוד קשה, ובדרך כלל אנשים מהכלא הזה לא יוצאים. מה פה שלא יוצאים? לא יוצאים, אבל לא יוצאים בעמידה. איך אומרים אצלנו היום? השכבה. השכבה. זה המוטו היה. והרבי הרייץ היה הרבה לחץ מאוד גדול. על רוסיה היה לחץ מאוד גדול מכל מיני מדינות. והם הגיעו מסקנה שעדיף לא, משום שאם היו הורגים אותו, זה היה בעיה, אבל רצו להרוג אותו. היה לו תהיה. בסוף באו ורצו להודיע לו שאתה משתחרר למעשה מהכלא, מהמאסר, ואתה הולך עכשיו לגלות בקסטמרה, זה גלות בסיביר. מחליפים את הדבר ממאסר לגלות בסיביר. עכשיו, בסיביר שמעת לך להבין נכון, החבר'ה לא חזרו משם. גלות בסיביר זה גלות קשה, אבל זה לא כמו בצוהר, משום שבצוהר בדרך כלל אנשים נכנסים, לא יוצאים. ובגלות, זה סיכוי אולי שכן, איך אומרים, זה יותר מוות בעינויים, אבל בסוף יכול להיות שיהיה מזה יציאה. אבל באו והודיעו לו מתי זה היה? באלף ראש חודש תמוז. שהודיעו לו את ההודעה אותי, אז הוא אמר להם, היה יום חמישי. אז הוא אמר להם, אני
מתי אנחנו מגיעים לשם? אמרו, אתה מגיע בשבת. אמרו, אם אני מגיע בשבת, אני לא נוסע. ושאלה גדולה מאוד, משום שהבית כלא זה מקום שהיו מוצאים לאנשים להורג שם עשרות ומאות כל יום, כאילו, זה לא משהו שמיוחד. והרבי הריי"צ אמר, אני לא מוכן, מה לא מוכן? לא מוכן לעבור על איסור דרבנן בנסיעה ברכבת, בשבת. אז הוא לא מסיע את הרכבת, זה גוי של שבת מסיע את הרכבת, אבל האיסור למעשה זה לעבור מתחום אחד לתחום השני. לא, לא טלטול. הוא לא מטלטל שום דבר, הוא נמצא בקרון. אם דוגמה, אדם עלה לרכבת, דוגמה נמצא בתוך הקרון. הרכבת נוסעת, דוגמה, דוך. אז האיסור זה לא איסור מהתורה. למה איסור מהתורה? זה לא מרשות הרבים של היחיד, זה נראה עירוב תחומים. סתם דוגמה. אנחנו, דוגמה, יש לנו תחומים. יש לנו עירוב בכפר ורדים, נכון? אסור ללכת כאילו מעיר לעיר? בדיוק, אם אין עירוב בין עיר לעיר. השאלה מה המרחק בין עיר לעיר. המרחק שמותר ללכת מקצה עיר עד לקצה עיר השנייה זה 2,000 אמות. 2,000 אמות זה קילומטר. זה המרחק שמותר ללכת. עכשיו, אם אדם דוגמה רוצה ללכת עוד 1,000 אמות, אז הוא שובת לעצמו, שם לעצמו איזה משהו באמצע הדרך, לקראת ה-2,000 אמות האלה, הוא קובע שם כאילו מקום שלו, ומשם הוא יכול ללכת עוד 2,000 אמות. אתה מבין? זה במקרה דוגמה שאני לא רוצה להגיע מעיר לעיר בשבת, זה נקרא עירוב תחומים. זה התחום. אבל עכשיו, ברגע שיש עירוב סביב העיר, אז מקצה העירוב יש לך 2,000 אמות. להגיע לעיר השנייה, או כמו שאמרנו מקודם, אם אדם עושה לעצמו עירוב תחומים, מערב משהו במקום מסוים, ומשם הוא יכול להתקדם עוד 2,000 אמות. חבל לחיים. מי שאפשר עוד פעם לשחזר את זה? כאילו עוד 2,000 אמות ועוד 2,000 אמות? לא, עד 2,000, עד 4,000. עד 4,000 אמות. אפשר להגיע כן, זה... כמה זה יוצא בקילומטרים? בקילומטרים? 2 קילומטר. קילומטר אחד פלוס עוד קילומטר. שמע, צריך להבין, היום, עכשיו, אם יש מרחק של בתים אחד ליד השני, אז אתה יכול ללכת גם קילומטרים שלמים. אם זה תוך עיר דוגמה. אם אתה דוגמה, תהיה דוגמה בתל אביב דוגמה, ואתה רוצה ללכת דוגמה לרמת גן, והכל זה בניינים, אז זה לא בעיה. משום שהכל זה מקום אחד. זאת אומרת, כל הבעיה היא יציאה למקום שאין שם מגורים. בקיצור, אז הרבי הריי"צ היה אפשרות, מה שנקרא, לנסוע ברכבת, אבל לנסוע ברכבת בצורה כזאת שיכול להגיע בשבת, ואז הוא יעבור ממקום אחד למקום השני, שזה איסור דרבנן. לכאורה, איסור דרבנן, בסדר. אבל מה? יש איסור יותר חמור. מה האיסור יותר חמור? הרי אנחנו יודעים שיש מושג שנקרא מסירות נפש, מותר למסור את הנפש. יש מושג שנקרא בתורה, ייהרג ואל יעבור. מה זה ייהרג ואל יעבור? זה בשלושה דברים. גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. זאת אומרת, אם אדם דוגמה אומרים לו, תשמע, אם עכשיו תעבוד עבודה זרה, או אנחנו נהרוג אותך, אז הוא אומר, עבודה זרה אסור, מותר להרג ולא לעבור את העבודה זרה. אותו דבר גילוי עריות ושפיכות דמים. אם אתה תהרוג מישהו מזה, אם אנחנו הורגים אותך, אז עדיף שיהרגו אותך ולא תהרג מישהו אחר. משום שזה שהורגים אותך, זה לא לך בחירה חופשית. להרוג אותו, יש לך בחירה חופשית להרוג או לא להרוג. אתה מבין? זה נקרא ייהרג ואל יעבור. ייהרג ואל יעבור, מדובר פה רק בשלושה דברים האלה. אבל מה? יש מושג שנקרא בזמן גזירה. היו הרבה גזירות לעם ישראל. בזמן גזירה, גם איסור קטן, אפילו איסור דרבנן, אדם יכול להיהרג ולא לעבור. למה? זה בזמן של שפד. מה ששמד זה משהו אחר לגמרי. עכשיו נכון שלא מדובר פה, איך אומרים, מה אומרים לרבי הריי"צ? אומרים לרבי הריי"צ, שמע, תלך עכשיו מכאן ותלך לגלות. המקום הזה, הכלא הוא מסוכן, אתה יכול למות שם. אבל מה, תיסע בשבת מקום למקום. תעבור תחומים, שזה איסור דרבנן. עכשיו, אם זה איסור דרבנן, או חס ושלום למות, עכשיו, חס ושלום מראה בדוגמה, ראיה זה דוגמה, חס ושלום הורגים אותו דוגמה, אז מדובר פה לא רק על הרבי הריי"צ. אם אדם דוגמה פרטי, הוא נהרג, טוב, לא קרה שום דבר, אבל אם מדובר פה על חסידים, מדובר פה על קהילה גדולה, של אנשים שמסתמכים בצורה כזאת אחרת,
אתה לא דופק רק את עצמך, אתה דופק את כולם כאילו. בדיוק, ואז אתה למעשה מגיע למצב שהוא יותר קשה, למה? אם אתה מוסר את הנפש, אתה מוסר את הנפש לא רק שלך, של כולם. על מה? על עניין של לנסוע ברכבת ביום השבת. ברגע שהרבי שמע על הדבר הזה, הוא אמר, אני לא קודם כל לא נוסע. קודם כל לא נוסע. אז אמרו לו, מה זאת אומרת? מי שקובע פה בכלא זה אנחנו, זה לא אתה קובע. הוא אומר, חבר'ה, אתם רוצים מה שאתם רוצים, אני מבחינתי נשאר בכלא ולא נוסע. אז אמרו לו, אבל אתה יודע שהמקום פה הוא... אמרו, אותי זה לא מעניין. מה המקום לא מקום? אני לא נוסע בשבת. למה... מה הדגש פה היה? כאילו, בדרך כלל, כשאנחנו עושים כל דבר, חושבים לעשות אותו ככה או ככה, יש לנו כל מיני חישובים. אנחנו מחשבים דוגמה. לפעמים דוגמה, אדם עושה דוגמה עסק, ואז הוא אומר, תשמע, עדיף לי דוגמה להתעסק עם הבן אדם הזה, ולא עם זה. למה? משום שפה אני יכול להרוויח יותר, ושם אני יכול להרוויח פחות. יש חישובים והגבלות. עוד דוגמה, אדם דוגמה, יש לו סיכון חיים. יש לו סיכון ללכת דוגמה, לקפוץ מה שנקרא לקרב, לעמוד מול כיתת יורים, או לבוא ולהתחבות מאחורי משהו מסוים. אז ברור שאדם הגיוני, מה יגיד? עדיף להתחבות. אני לא אעמוד מכיתת יורים, הסיכוי שלי לחיות הוא מאוד נמוך. גם פה יכול להיות, גם פה נס, אבל הסיכוי פה יותר גבוה. אז לרבי ריי"צ לא היה את החישובים האלה והגבלות. משום שהוא מראש אמר, מה הוא אמר לעצמו? הוא מראש אמר לעצמו, שכל מה שאומרים לעשות אני לא עושה. כל מה שאומרים לעשות אני לא עושה. עד כדי כך מה? שהוא נכנס בהתחלה לכלא, אמרו, תלך להוא, תלך לחדר ההוא, שם, זה החדר של התליין היה. זה חדר שהם מגיעים שם, היו לוקחים את הבן אדם, לוחצים איזה כפתור, נפתח שם מתחת, היה יורד למטה, מה מתחת היה שם? קרישים. היה שם קרישים שמנים מאוד. אתה מבין? זאת אומרת, מה? זאת אומרת, מעלים בן אדם, לא יודעים, אין מי שיחפש אותו גם, מקום של קרישים, אף אחד לא ייכנס. אתה מבין? זאת אומרת, השיטה של הרוסים הייתה שיטה מאוד מאוד ברורה. אז מה הוא אמר לעצמו? אני לא הולך. אמרו ללכת לשם, אני לא הולך. כל מה שאמרו לו הוא עושה הפוך. לא משנה שהוא קיבל גם מכות ומרצות בדבר הזה. הוא קיבל הרבה מכות. הרבי קיבל מכות ומרצות, אבל מה? הוא אמר, אותי זה לא מעניין, אני לא עושה את הדברים כמו שהם רוצים. נכון, אבל הם רצו להראות שהם השולטים. מה זה הם השולטים? אומרים לך מה לעשות ואתה עושה. בסדר, הוא לא עשה, אז הוא ניצל בחיים. זאת אומרת, הוא לא עשה, למה הוא לא עשה? הוא לא עשה משום שהוא קבע עובדה שאני לא שומע להם. קיבל כבוד. סתם דוגמה שאמרו לו, בוא, אנחנו רוצים לדעת לך הודעה שאתה עובר דוגמה למקום אחר, אז הוא אומר, קודם כל תקום. אז הוא אומר, אני לא קם. הוא אומר, אני לא קם בפניכם. אמרו, אתה לא קם? אז הביטו לו מכות. ואחרי זה הלכו בחזרה, חזרו בחזרה, חבר'ה אחרים, אמרו, תקום. אני רוצה להגיד לך הודעה. הוא אומר, אני לא קם. הרביצו לו מכות גם. החבר'ה השלישים שכבר הגיעו, הם כבר לא אמרו לו שום דבר, אמרו לו, בוא למשרד. יש להם הודעה במשרד. משום שראו שהוא עקשן. הוא עקשן בצורה כזאת שהוא לא מוכן לוותר על שום דבר. זאת אומרת, זה מסירות נפש בלי חישובים והגבלות. זה הראש שלו היום. עכשיו, לכאורה, כאילו, תעשה חישוב. עכשיו, בוא נראה פי שכל, פי היגיון. יש לך פה איסור דרמה, יש לך פה סכנת נפשות. אבל פי שכל והיגיון, מה אתה אומר? תיסע. הם רצו, החבר'ה שהיו שם בכלא, הם רצו לגמור איתו, את הסיפור. ובגלל שהיה לחץ מאוד גדול, אז הלחץ הממשל אמר, לא, תעבירו אותו למקום אחר. אז הרבי ריי"צ אמר, מה אמר? עכשיו עושים תרגיל, למה? הם רוצים שאני אסע בשבת. למה רוצים שאני אסע בשבת? משום שהם אחרי זה יגידו לכולם, שהנה אפילו גם הרבי נוסע בשבת. אפילו הרבי נוסע בשבת. אז אם הרבי נוסע בשבת, גם אתם יכולים לנסוע בשבת, אין לכם שום בעיה לנסוע בשבת. והרבי ריי"צ אמר, אפילו האנשים שיחשבו אחרי זה, לא משנה שעל פי תירוץ, על פי הלכה, זה מסתדר כל הדברים האלה, בשום פנים באופן אני לא עושה את הדבר הזה. עד כדי כך, זה הראש שלו היה. לא עושה את הדבר הזה. חיים. כאילו, חילול השם. או. יודעים שהוא נמצא בסיביר, כן? בסדר, אבל אני אגיד לך משהו. יש פה סכנה ודאית מול ספק נסיעה בשבת. ספק נסיעה מותר או אסור לנסוע בשבת, דוגמה.
איסור דרבנן, ברור שיהיה מותר. צריך להבין, אם אתה תבוא גם לרב דוגמה. עכשיו, הרבה אנשים גם היו, הרבה רבנים שאמרו לרב ארץ, תיסע, אין שום בעיה. למה, הכלא שם, כל רגע בכלא שם זה מסוכן. כמו לעשות עסקה עם החבר שאתה חושב שיהיה לך פחות רווחי לעשות את זה. עכשיו, נכון. עכשיו, אני אומר לך את הדבר הזה ככה, אם היום תשאל רב דוגמה, תהיה בכלא דוגמה, לא אתה, אני אומר, חס ושלום, אדם יהיה בכלא דוגמה, אכזרי מאוד. אתה יוצא משם עכשיו בשבת, או שאתה נשאר שם דוגמה אחרי שבת, כל הרב יגיד לך, תצא משם. אל תישאר שם. למה? משום שאתה צריך להבין, זה מקום שהוא, זה מקום אכזרי, זה מקום שאתה יכול להיעלם בשנייה. אבל הרבי הריאץ, הוא לא חשב ככה. הרבי הריאץ, הוא לא היה לו את החישוב. אם יש לך חישוב של מסירות נפש, סיבה מסוימת מסירות נפש, כל דבר כזה אחר, זה אחרת לגמרי. אבל אם אתה דברים בצורה כאילו ברורה, 100%, זה כבר אחרת לגמרי. חבר לחיים. מה למעשה הרבי הריאץ רצה? הרבי הריאץ למעשה זה מה שאמר אריאל. יש מושג שנקרא קידוש השם, מושג שנקרא חילול השם. מה זאת אומרת? מה זה קידוש השם? מה זה חילול השם? מה זה חילול השם? אבל... לבזות את התורה ואת המצוות. השואה זה חילול השם. שמה? מה שקרה ב7 באוקטובר, שמחת תורה זה חילול השם. שקורה משהו ליהודי, וכביכול השם לא עזר ולא שמע, זה חילול השם. בואו ננסה יותר כאילו לדייק. המושג שנקרא, שנייה, אני אדייק את זה. המושג שנקרא חילול השם, זה דבר שאדם יכול לעשות משהו מסוים שיגרום לקדוש ברוך הוא כסוג של הפסד. סוג של הפסד. לא יודע, אפשר להגיד את הדבר הזה, אבל בוא נדבר מה זה, מדובר פה ברבים. אני אסביר לך מה זה חילול השם דוגמה. אם דוגמה, שם דוגמה, מחר, אחד מאנשינו הקדושים, יבוא ממלכה מסחרי דוגמה, והתחיל דוגמה, ילך פה ברחוב כאן דוגמה, ויגיד לחיים בשבת, חבר'ה תעצרו, לא נוסעים פה בשבת. לא נוסעים בשבת. עוד דוגמה, הוא ילך למרכב מסחרי, ויחלק כמו כאלה בנדנות כאלה לנשים שילכו עם כיסוי ראש וחלוקים כאלה שלא מתאים כאילו. אתה יודע, עכשיו מה? עכשיו לפעמים הולכת בכנסת דוגמה, לפעמים הולכת בכנסת דוגמה שמכבד את עצמו וזה, לפעמים אתה יודע, אישה מגיעה, אז מגיעה קצת מה שנקרא ליבוש מינימלי. זאת אומרת, לא מתאים בכנסת וזה, אז היא שמה איזה צעיף, שמה איזה משהו כאילו להיות יותר צנוע. אבל תחשוב שאתה הולך למרכז מסחרי דוגמה בתוך תל אביב דוגמה, תחלק כאלה צעיפים, תסביר להם שמור חבר'ה, צריך יותר בצניעות וזה. אז נגידו לך, מה אתה עושה פה? כאילו, מה... אז יכול להיות בצורה כזאת, זה יקרום לחילול השם. זו מחלוקת. לא מחלוקת, זה יקרום סוג של, מה אתם לא נורמליים, מה אתם עושים כאילו? שם דוגמה, לקחת אבנים דוגמה לזרוק על רכב דוגמה. בשבת. הרכב נוסע בשבת, אז זורק לאבנים. זה חילול השם. אין איזה קידוש השם, זה לא חילול... הכוונה שמישהו מגזר... כן, מגזר מסוים, בדיוק. לעשות עבירה בשביל לעשות מצווה. לא, זה לא... הנקודה היא של מישהו שנחשב כשומר תורה ומצוות, אתה יודע, שלבוש כמו... ואז אתה רואה, אתה עושה משהו עכשיו, ולא יודע, חס וחלילה, הולך, אתה יודע, או שעושה סמים, או שעושה, לא יודע, זנות, או לא יודע מה, תראו אותו במצב כזה. אז הוא משליך על כל הציבור. היום, תחת דוגמה, היום דוגמה, כן, היום נצא דוגמה, תחת דוגמה, היום הדוגמה, היום סתם דוגמה, יש היום לפעמים, התקשורת מאוד מאוד חמה על הדבר הזה, על המושג שנקרא פודיפילים. פודיפילים אנשים שפוגעים בילדים דוגמה. אז ברגע שיש דוגמה, איזה מישהו חרדי דוגמה, שהוא פוגע בילדים דוגמה, הם עושים איזה צימס, וואי, איזה צימס, כמה אין בכותרות, בחדשות וזה. עכשיו, אותו בן אדם עשה חילול השם גדול מאוד, למה? למעשה הוא מייצג משהו מסוים, הוא הולך למקום מסוים, דוגמה, והוא בעצמו עושה דברים לא טובים, כאילו. אתה מבין?
זה נקרא חילול השם. מה זה קידוש השם? קידוש השם למעשה שאדם עושה משהו מסוים שהוא גורם לגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא גורם להעדה של עם ישראל לקדוש ברוך הוא על ידי המעשה שלו. אז הרבי הריי"צ היה יכול בצורה כזאת לציין דוגמה לנסוע. כמו אחים קלמן. אחים קלמן. לא יודע מה זה. ישיבה מוקדם, חבר'ה נתיב באחד היישובים שם, הלכו, הצילו, לא יודע, חצי קיבוץ, ונעזבו. אחד נהרג. כן. אחד נהרג, אחד ניצל. אחד נהרגו, זה סוג. אחד זאת אומרת מה? אני במסורת, עושים מסורת. לא. אז למעשה, מה הוא עשה? הוא מסר את הנפש. אבל דוגמה, תחשוב סתם דוגמה, לוחם שם נמצא בקרב, דוגמה. זה בקרב הזה. והוא מתחיל לפחד, לראות כל הגוף, בורח. בורח, אין מלחמים והוא בורח. מה אתה עושה? זה חילול השם. זה חילול השם, כאילו. זה בדיוק הדבר הופכים מה שצריך לעשות. אז הרבי הריי"צ, הסיבה שהוא עשה את הדבר הזה, משום שאמר שאם אני עושה בשבת, מחר יפורסם בכולם שהרבי נעשה בשבת. והם לא ידעו את כל ההלכות, ניואנסים, כן מותר, כל אסור, כל הדברים הקטנים האלה. יגידו, אם זה ככה, אז כולם אפשר לנסוע. וזה שהוא למעשה עשה את הדבר הזה, וחיכו עד יום ראשון, וקיבלו אישור מיוחד מהממשלה, זה גרם לסוג של, איך אומרים, להבין, שהוא לא פרייר. וגם היהודים שנמצאים שם אפילו בסיפור של הכלס, בתור סוהרים, אמרו, אנחנו רצינו לתת לו מכה, מה שנקרא, שייסע בשבת, והוא נתן לו מכה בחזרה. יהודים סוהרים? כן, יהודים סוהרים, כן. רוסים. רוסים? רוסים, כן. היו חבר'ה שירדו מהדרך ונהיו בממשלה הקומוניסטית נגד למעשה היהודים. ואיך הוא שוחרר? עכשיו, אני אגיד לך משהו. אז בהתחלה הוא שוחרר למעשה לקסטרמה. זה היה, אמרו לו 10 שנים, אחרי זה הורידו את זה 3 שנים, גלות בסלוניקי, אחרי זה בקסטרמה, ואחרי 10 ימים שחררו אותו בכלל. עכשיו, אז ג' תמוז זה יום שהודיעו לה כבר, למעשה בא' תמוז, הודיעו לה כבר הבשורה שהוא הולך להשתחרר מהגלות, מהכלא לגלות, ואז לא ידעו במעשה בדיוק מה יקרה. לא ידעו מה יהיה. האם הגלות זה דבר טוב או דבר לא טוב. הרי לפעמים דוגמה שרוצים דוגמה להרחיק בן אדם שהוא בעייתי, דוגמה מה עושים? מרחיקים אותו במקום אחר. שואלים את המסביבה שלו, אפשר לעשות מה שהוא רוצים. אתם יודעים, היום השיטה היא לטלטל בן אדם ממקום אחד למקום שני. למה? בין שאדם מטלטלים אותה. אחד מהדברים שנבוכדנצר עשה, מה מיוחד שהוא עשה? הוא אף פעם לא השאיר את העם שהוא כבש באותו מקום שלו. מה הוא עשה? הוא הביא אותו למקום אחר. למה? משום שברגע הלכת למקום אחר, אתה נמצא בגלות. אתה לא מרגיש, זה לא חלק ממך המקום הזה. אז מפה לתקוף את המלך, את השלטון, יהיה לך מאוד קשה. אבל אם הם משאיר דוגמה אותם באותו מקום, אז מן הסתם, הם יכולים להגיד, בוא נצא עכשיו למרד. בוא נצא למרד פה, ומרד פה ומרד פה, בסוף אין לו כוח, לא יהיה לו כוח. אבל הוא למעשה החליף את האנשים מכל מקום. למעשה כל אחד הרגיש מה? שזה לא המקום שלו בכלל. ואז קשה למרד שזה לא המקום שלך. נערות בבל בכינו. לחיים. אז לא ידעו בכלל מה יהיה, כאילו, אם ג' תמוז זה דבר טוב, או דבר לא טוב, לא ידעו בדיוק מה זה. אחרי 10 ימים, שהוא השתחרר במאסר, זה היה כאילו התחלת הגאולה. ואז הבינו שזה היה התחלת הגאולה, והגאולה השלמה הייתה בי"ב ג' תמוז, בי"ב באו הודיעו לו, ולמחרת שחררו אותו. לכאורה, מה הקשר? למה שחררו אותו? שחררו אותו משום שהבינו שזה יותר מדי כבד עליהם. היה לחץ מאוד גדול מכל העולם. שמע, הרבי הריי"צ היה מנהיג רוחני של כל עם ישראל. אוקיי, מלכתחילה הם אסרו אותו, ואז חזרו בהם למעשה. כן, הם לא חזרו במעשה שלהם, הם למעשה הרגישו שיש פה לחץ מאוד גדול. נכנעו תחת הלחץ. כן, נכנעו תחת הלחץ, בדיוק. הלחץ היה מאוד גדול, כל הדברים היו מקבלים ממוסקבה. מוסקבה זה היה המקום המרכזי, שם היו מקבלים כל הדברים. אבל ברגע שמוסקבה למעשה החבר'ה הגדולים קיבלו אחד גדול מכל מדינות, אז אמרו, אנחנו לא מוכנים, אנחנו לא זה, בואו נעביר אותו במקום אחר. מקום אחר, נעביר אותו, שם אפשר לעשות מה שרוצים כאילו. בסוף בפועל אחרי זה תשחררו אותו לגמרי. איך זה קשור למעשה לפרשה שלנו?
סתם דוגמה, יש את הסיפור עם דניאל בגובה האריות. הסיפור הזה גם היה עם נבוכדנצר, נכון? הסיפור עם נבוכדנצר, למעשה הוא השליך אותם לגובה האריות, למה? משום שהם מרדו במלכות, ואז אמרו שאנחנו לא מפחדים. אמרו לו, איך אתם לא מפחדים? אנחנו שולח אותם לגובה האריות, זה מקום מסוכן. אומרים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נמות? אם מגיע אנחנו נמות, אנחנו נמות. מסר את הנפש. אבל אם מגיע לנו נס, אנחנו נקבל גם נס. ומה שהקדוש ברוך הוא חזר, עשה להם נס. אותו דבר גם סיפור הזה, הקדוש ברוך הוא גם עשה נס לרבה קודם. איך זה קשור לפרשה? פרשת השבוע אנחנו קוראים הסיפור של מי המריבה. מה זה מי המריבה? מכיר את סיפור מי המריבה? משה רבנו, הפרשה שלנו זה הפרשה הכי גדולה בזמן, מהצייה שעם ישראל יוצא ממצרים, עד להגיע לפני הכניסה לארץ. בפרשה שלנו למעשה יש חבל, מה שקראנו שבוע שלנו בפרשה, פרשת קורח, שזה היה את הסיפור עם קורח, שזה היה ממש אחרי מתן תורה, לא אחרי מתן תורה, אחרי שעם ישראל נזים למעשה מהר מוריה, זזים למעשה יותר לכיוון ארץ ישראל. זה היה סך הכל שנה פלוס אחרי יציאת מצרים. ופה הפרשה שלנו, אנחנו מגיעים מה שנקרא כבר לקצה הארץ. זאת אומרת, עובר 38 שנה במהירות, מגיעים לקצה הארץ, זה המקום שאנחנו נמצאים בו, ואז מה קורה? מרים מתה. כשמרים מתה, מפסיק הבאר לפעול. אנחנו יודעים שיש שלוש ניסים במדבר, היה עיני הכבוד בזכות אהרון הכהן. היה בארה של מרים, בארה, שהבאר הייתה הולכת איתם למקום מקום, זה היה מרים הנביאה, אחות משה ואחות של אהרון, והדבר השלישי, המן היה בזכות משה רבנו. המן שירד מהשמיים כל יום היה בזכות משה רבנו. שלושה ניסים קבועים היו למעשה במדבר. עכשיו, בארה של מרים למעשה הסתלקה, מתה. מה קרה? אין מים. אין מים. עכשיו, אין מים, נמצאים בעבר הירדן, מקום חם. זה לא מקום, אתה מבין? היה בית שם, באזור הזה, ירדן. חם מאוד. ועם ישראל אומרים לכם, למה הבאת אותנו לכאן? למות? אם אין מים, הרי מים זה דבר עיקרי היום. תכלס. אוכל נסתדר איכשהו, אבל מים? אם אין מים, אין שום דבר. ואז עם ישראל התחיל, מה שנקרא, התחיל לשבת על משה רבנו. תן לנו מים, צועקים, רוצים מים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, משה רבנו, תשמע, תיקח. תדבר לסלע, ואחרי שתדבר לסלע, יצא מים. ואז יהיה פה קידוש שמות גדול. למה? הסלע שלא חייבת בתורה ומצווה שום דבר, הוא לעשות משהו מסוים, שזה הפך הדברים שלה, והיא מוציאה מים. למה? היא מקיימת את הרצון שהקדוש ברוך הוא אומר לעשות. ואז משה רבנו הולך ומדבר לסלע. ואותו סלע שהוא דיבר אליה, מסבירים שסלע אותה סלע למקור אחר. שנייה, מה קרה? בתך הוא דיבר. מה קרה לך, יאנו? הוא ענה, בכל זאת. אני הבנתי שהוא פחד לדבר בגלל הלימוד. לא. הוא דיבר לסלע בהתחלה. מה שכותב, שהוא דיבר לסלע. הסלע התחלפה שמה. הוא דיבר לסלע, כתוב שהוא דיבר מתחת לסלע. דיבר לסלע. דיבר לסלע. והסלע שמה התחלפה. והסלע הזאת שהייתה צריכה לזה, היא התחלפה מהסלע אחרת, ואז מה שהוא דיבר, לא יצא שום מים. עכשיו, לא יצא שום מים, ואז הוא אמר, טוב, אם לא יצא שום מים, פעם שעברה שהיה, כתוב השיקות ככפי, הוא שם מכה עם המטה שהיה לו, ואז יצא מים. אז הוא עיקה פעמיים עם המטה ויצא מים. מה קרה? הסלע היא חזרה בחזרה, התחלפה, והוא עיקה בה ויצא מים. ואז הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אתם לא נכנסים לארץ. לא אתה ולא אהרון לא נכנסים לארץ. משה ואהרון לא נכנסים לארץ. למה לא נכנסים לארץ? מה הסיבה? הבשתם את פניי בפני העם. מה הייתם צריכים לעשות? לדבר לסלע. היא לא מקשיבה, לא דברו אליה עוד פעם. לא משה דברו אליה עוד פעם, עד שבסוף היא תבין. ולא לבקשתי להכות. עכשיו, צריך להבין. בינינו. לדבר סלע, הכל בסלע. זה אותו דבר. השאלה למה יצא מים. יצא מים, הם צריכים מים לשתות. אבל צריכים להתחלף הסלעים, מה הסיפור עם הסלעים? רש"י כותב את הדבר הזה. נראה לי שהיא הסתובבה להציל לעצמה. כשהחיות התחלפו, הוא לא סלע אחרת.
סלע לגמרי חלק? לא, סלע אחרת הלכה למקום אחר. אני חושב שזה, אני לא יודע אם הסלע באמת הלכה כאילו למקום אחר, אולי זה הכוח הרוחני שמחה את הסלע עבר למקום אחר כאילו. כן, אני לא יודע, הסלע, לא ראיתי איפה הסלע זזה. לא יודע, אולי אתם ראיתם, אני לא יודע. הסלע בדרך כלל... יעקב בא לשאול, אז הם רבו מי... זה משהו אחר, זה רב האבנים שהיו שם את הראש שלהם כאילו. אז נפקו לבן אחת. כן, אבל... נפקו לאחת? כן, נפקו לבן אחת בסוף, רבו ביניהם איזה צדיק הניח את הראש עליו, ורבו ביניהם בסוף הקדוש ברוך עשה אבן אחת כאילו. ידע קיימת כן, כן. באנגליה? ממליכים על המדפים. אני חושב שזה... שיעקב שם ליד איך אתה אומר שזה סלע? לפי כל התיאורים, הוא שם מזבח קטן שם ליד, ואז יש לנו... לא יודע. מידות והם ידעו ומצאו אותם. לא יודע. אולי. היא נמצאת בכיסא, מתחת לכיסא. אחרי זה לראשה. חיים. הרב אביך, אני רציתי אבל לשאול, עוד בכל זאת, למה יצאו המים? הרי אם משה עשה משהו שהוא מבש את הקדוש ברוך הוא מול העם, היה צריך לעשות איזושהי סנקציה, לא לתת לו את המתנה לזה. אי אפשר. אי אפשר, לוחצים עליו מאחורה. כל עם ישראל באים אליו, איתו ביחד. כתוב, במקום הזה היה מחזיק, הרב היה מחזיק, המעט היה מחזיק מרובה. זה אחד הליטים שהיה בסיפור הזה במהירה. המעט יחזיק את הרבה, כמו בית המקדש. תחשב, בבית המקדש היו לי מיליונים לבית המקדש, בחגים. כן, כן, היה נקודה... רצו מים, לשתות, אלא למים. עכשיו, תחשוב מה זה, בית המקדש, זה לא מקום ענקי, כמה נכנסים? 10,000, 20,000 נכנסים. מגיעים מיליונים אנשים, מיליונים מגיעים, נכנסים. עומדים צבועים משתחווים, לא יודעים מה הנס, כאילו. זה נס בפני עצמו, כאילו, מה שקרה בבית המקדש. עכשיו מה? עכשיו, גם הסיפור שהוא היכה בסלע, זה גם נס. אני לא ראיתי אף לוקח מאדם מקל בסלע ויוצא מים. אף אחד גם לא פתח את הים אם הוא מקל. בסדר, אבל זה היה... כן, אבל מקל לא פותח ים. מקל, אתה יכול לקות בסלע אולי אחרי הרבה פעמים, דוגמה, אולי יצא משהו. אבל בדרך כלל המקל הוא פחות חזק מהסלע. בקיצור, מה שקרה, הוא היכה בסלע פעמיים ויצאו מים. ואז הקדוש ברוך הוא אמר את הדבר הזה. מה הבעיה הייתה כאילו? הבעיה הייתה שמשה רבנו היה צריך לעשות את הנפש ולהגיד, אותי לא מעניין, אם הקדוש ברוך הוא אמר לדבר, אני מדבר. אני לא מכיר שום דבר, אני מדבר עד שהסלע תבוא, תחזור בחזרה ותצא המים. ואז כל עם ישראל היו אומרים, וואו, איזה יופי וזה. אבל מה? ברגע שהוא היכה, אז הקדוש ברוך הוא תפס אותו, הסתחק אותו מה שנקרא, בקטנות, בדיוק בקטנות. זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא צריך איתו בקטנות? משום שאם הקדוש ברוך הוא לא צריך איתו בקטנות, אז יכול להיות שאנשים היו אומרים, משה רבנו גם חזק כמו עם ישראל. הוא גם מתנהל לא טוב. אז הקדוש ברוך הוא נתנו משהו מסוים קטן, שלא יגידו שזה לא משהו אחר, זה רק המשהו הקטן הזה. זה רק משהו הקטן הזה. איך משה ואהרון קיבלו את הבשורה? זה היה קשה מאוד, מה? זה היה קשה מאוד. מה כתוב? מה כתוב? התורה לא אומרת מה כתוב. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא תכניסו את עם ישראל למצרים. ובפרשה שלנו מופיע... אין משה התייפח, בכה, לא, אין משהו כזה. כתוב שהקדוש ברוך הוא, למעשה משה רבנו, פרשת ואת חנן, ספר דברים, פרשת ואת חנן, אחרי ספר דברים, אחרי פרשת דברים, פרשת ואת חנן, כתוב שמשה רבנו מתפלל 515 תפילות, שרוצה להיכנס לארץ, לבטל את הגזרה. והקדוש ברוך הוא אומר, עצור פה, אל תרצה לדבר עליי עוד בדבר הזה. עצור פה. עצור פה, למה עוד תפילה אחת אתה מה עושה? והתפילה אותי למעשה שם, התפילה אותי ואת חנן, זה התפילה שמתפעלים ביום כיפור. התפילה של יום כיפור נותן לך את הכוח לפרוט את כל הדברים, כל המסכים, כל הגזרות, כל הדברים, הכל לפרוט, הכל, לפתוח את הכל, להתחיל דף חדש. כנראה שבשביל זה, זה לא נשמע מידתי. ברור שהוא מידתי, אבל הקדוש ברוך הוא חמור... למה אהרון כאילו קיבל גם כמה יש? לא, אהרון היה לו גם בעיה לפני כן, אהרון, היה לו בסיפור עם חטא העגל. אבל אהרון יכול להגיד משה רבנו, עזוב, הוא לא מדבר, תמשיך לדבר, כן, תמשיך לדבר, כאילו עד שבסוף יגיע הסלע המתאים והוא יצטרך את המים. אבל איך זה עובד מידה כנגד מידה עם כל הקידוש השם שמשה עשה? אין פה מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא מדקדק, בדיוק, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים בחוט השערה, זה משהו אחר לגמרי. עכשיו מה? למה זה פרשת, מה זה הפרשה אותי, כאילו פרשת חוקת? מה מיוחד פרשת חוקת? מה זה העניין של משה רבנו? מה זה הדבר הזה שהיה לו שהוא דיבר, לא דיבר, היכה, כאילו, מה עושים מזה, וג'רס, מה זה עושים דבר כל כך גדול?
אלא מה? מסבירים שזה ההבדל בין אותות החקיקה לאותות הכתיבה. מה זה אותות הכתיבה? אותות הכתיבה, אתה לוקח קלף של אור של פרה, מה באותו דוגמה, ואז אתה יוצר שורות, ואז אתה מצליח אפשר ללכת לכתוב. מה קורה אם אדם טעה דוגמה? טעה, כתב משהו מסוים, טעות. אז בספר תורה אפשר לתקן, אפשר למחוק את מה שיש, ואחרי זה לכתוב את זה מה שנקרא כמו שצריך. זה מה שעושים בספר תורה. אפשר למחוק בספר תורה? מה? אפשר למחוק קודם בספר תורה? כן. בזמן הכתיבה. אפשר למחוק לא מוחקים סתם. הסופר סתם, יש לו אפשרות... לא סתם, זה מדובר שיש פה טעות. איך הוא מוחק בדיוק? יש לו דבר כזה שהוא מוחק את זה, הוא מגרד את הקלף. לא, זה לא טיפקס. הוא מגרד, יש לנו דבר שמגרד, כן. אז זה גם כל הספר תורה הוא מחובר בזה, אז מקסימום יש איזה דף או פרשייה שהוא... זה יריות יריות. לא, זה יריות יריות. זמניקים, חלקים. לא, זה יריות יריות, אבל הירייה עצמה הוא טיפה מגרד את זה, ואז הוא כותב את המילה כמו שצריך להיות. אם לא, צריך לעשות את הכל מההתחלה. כן, אם לא, בדיוק. כל הספר, זה נושא שמציא את הדיו, ואז הוא מגרד. לא, הוא מגרד ועד היורד. עכשיו מה? עכשיו מה? כן. עכשיו מה אתה רואה מכאן? אתה רואה מכאן שאותיות הכתיבה זה אותיות, יש את הקלף, ויש את הכתיבה על גביהן, זאת אומרת, זה שתי דברים שהם מתלבשים דבר אחד, אבל אתה יכול למחוק את האותיות, והקלף יישאר כמו שהוא. מה ההבדל בין אותיות החקיקה? חקיקה זה חלק מהאבן. חלק מהאבן אתה לא יכול, אם אתה תמחוק את החלק מהאבן, אתה פוגע באבן. אומר, אותו דבר, זה העבודה של יהודי. יש עבודה של יהודי, שיהודי עושה משהו מסוים, אבל הוא עושה את זה, שזה הוא, וזה העבודה. מה פה זה העבודה? זה הוא, אני עצמי, ויש פה את העבודה שאני עושה. הוא לא מחובר לעבודה בדרך כמו אותיות החקיקה, כמו אותיות הכתיבה. הוא מתחבר, עושה את הדברים, ואחרי זה גם יכול לעזוב אותם. הוא יכול להשתחרר מהם. באותיות החקיקה, מה שנקרא חקיקה, כשאדם עושה משהו מסוים, ושזה חלק ממנו, הוא לא יכול להיפרד מזה. זה הוא. זה לא משהו אחר, זה הוא. זה הוא. אי אפשר להיפרד מהדבר הזה. בדרגה הזאת, זה דבר אחד. דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. שיהודי מקיים מצווה אחת. דבר אחד, כמו שצריך. בדבר הזה הוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. או מצווה אותי. משה רבנו לא הרגיש שם את החיבור הזה שהוא מקם בסדר? לא שהוא לא הרגיש את החיבור. משה רבנו היה צריך לעשות את הדבר הזה. משה רבנו צריך להבין, הלחץ היה מאוד גדול שעם ישראל. רוצים מים. אתה מכיר שאתה נוסע לטיול דוגמה, אתה נוסע בכביש 6, ונגמר מים באוטו. והילדים חם להם, פתאום מתקלקל המזגן, אתה פתאום פותח חלונות וזה, וחם לילדים ורוצים, אבא רוצים מים, וצועקים לך מים, ואתה אומר, חבר'ה, אנחנו נגיע לקצה, עוד 10 דקות יהיה מים. לא, אנחנו רוצים עכשיו. אתה מתחיל להתווכח איתם, לריב איתם. הוא אומר, חבר'ה, מה אתם רוצים? אין מים, מה אתם רוצים? אבל הלחץ הזה שהיה משה רבנו ואהרון היה לחץ מאוד גדול. אבל גם היה לו לחץ לפני כן עם הבשר ועם ה... נכון, אתה צודק, אבל הקדוש ברוך הוא רצה שהדבר הזה, למה הקדוש ברוך הוא רצה את הדבר הזה? שלא יגידו שיש פה דברים הכי לפני כן שהוא עשה משה רבנו, אולי לא טובים. הוא אומר, זה מה שעשה, זהו, אז לא נכניס לו לארץ. אולי על זה נאמר, הגיעו מים עד נפש. אבל תראו לכם, מצד האמת, אמיתית, משה רבנו צריך להישאר במדבר. למה? משום שזה הדור שלו, זה החיים שלו. דור המדבר זה האנשים שלו. זה האנשים שלו. הוא אומר שאני אכנס איתם ביחד לארץ בגאולה האמיתית והשלמה. משה רבנו אומר, שמע, אני לא מוכן להשאיר אותם במדבר לבד. אם להשאיר אותם במדבר לבד, מה יעזור? הם יישארו במדבר, הם לא יחזרו בחזרה, גם הנטיל הם לא יחזרו. אני אשאר אותם במדבר. מה שארת? כן. אז בכוונה קצת... אני לא יודע אם זה בכוונה, אבל הקדוש ברוך הוא עשה פה את העלילה כדי שהוא שם במדבר. אולי בתת מודע, כמו זאת אומרת, זה העבודה האמיתית. העבודה האמיתית של יהודים מתבצעת בכך שאדם עושה את הדברים בצורה... אם כבר אתה עושה כבר, תעשה. תאמין תהיה. אתה כבר עושה, תעשה. אז לא, איך אומרים? לא צריך להתחולל. חמור עושה. צריך לעשות. חיים ולחיים.
הרבי הרי"ד שהיה במאסר, באו אליו עם האקדח. אמרו שלא תתחיל לספר לנו כל הסיפורים, איפה יש לך תלמודי תורה, איפה יש לך מקוואות, איפה יש לך בתי כנסת, תספר לנו את כל הדברים וזה. אז הוא שתק, לא אמר שום דבר. אז שמו לו אקדח והרקה. אמרו לו, אתה יודע, האקדח הזה, הצעצוע הזה, פתח הרבה פיות. אז הוא אמר להם, פתח הרבה פיות, מי שיש לו, איך אומרים, מי שיש לו עולם הזה ועולם הבא, הוא לא צריך לפחד. לעומת אדם אחר שיש לו, איך אומרים, יש לו הרבה אלים, אבל יש לו עולם אחד. ואז הוא הורידו את האקדח. הרבי הרי"ד למעשה בא והבהיר להם, חבר'ה, אני לא מפחד מכם. גם אם אני אפטר מעולם הזה, יש לי עולם הבא. לא, יש פה שתי עולמות. אתם לא מנהלים את העולם. כן. עכשיו, למה התחלתי לדבר על הדבר הזה דווקא? הם מה אני- מבינים אותו, הם מוצאים את המילים מהפה. הם האמינו אותו, אבל לא הצליחו. לא רוצה את המילים מהפה? לא הצליחו, לא. היה מסירות נפש. מסירות הנפש. היום אני אומר, המסירות נפש היום זה מסירות נפש אחרת, זה מסירות נפש המצווה. אתה מבין? זה לא, אף אחד לא בא ואומר לך, שמע, תעשה ככה וככה, זה חג. לא, תזרום. תעשה דברים. מראש צריך לעשות דברים כדי שהדברים האלה לא טובים אחר כך. מראש. יש סיפור עם הרבי, הרבי העכשווי, היה אצלו פעם אחת בביקור, ראש הממשלה שאז בזמנו היה מנחם בגין, הוא היה אצלו בביקור. דיבר איתו באיחוד וזה וזה, כל הדברים, אסטרטגיות, כל הדברים. בסוף הביקור, הרבי אמר לו, יש לי בקשה ממך נפשית, בקשה נפשית ממך. זאת אומרת, אם הרבי מבקש משהו מסוים, מעניין מה הרבי מבקש, כאילו מה מבקש, אולי לאכול, לשתות, מה. הרבי אומר לו, תשמע, יש יהודייה שנמצאת בצרפת. ואני רוצה שתעבור, אמרו לי שאתה יודע צרפתית, אני רוצה שתלך לדבר איתה, היא צריכה להתחתן עם גוי. אני רוצה שתדבר איתה, ואתה עוד בתוך הממשלה, בצבא שלך, תשפיע עליה, לא להתחתן עם הגוי. ואני מוכן שאני הולך את הנסיעות, מה שנקרא את ההפרשי הנסיעות, בטיסה הקודמת אני אעשה את ההפרשי. טוב, מנחם בגין לא חשב פעם, אמר, איך אומרים, אם הרבי ביקש, לא יגיד לו לא. טס לצרפת, פגש את המשפחה, פגש את הילדה, דיבר איתה באריכות וזה, היא השתכנעה וויתרה על כל הנישואים של התערובת וכל הדברים האלה, וחזרה עלתה לארץ והתחתנה, הקימה בית, מה שנקרא, את תפארת. וכמובן אחרי זה הרבי שלח לו כל המחירים, כל הדברים האלה. לכאורה אתה שואל שאלה, מה זה משנה? מה זה משנה? הרבי, יהודי שנמצא במקום מיקס, מקום, כאילו מה הקטע הזה, כאילו, מה, להפעיל את ראש הממשלה? אתה חושב שהיום דוגמה, לצורך הדבר, איזה רב יגיד, ביבי, אתה נוסע של אמריקה, תעבור דרך הקהילה היא שם ושם, אתם יודעים שתדבר איתו, אחרי זה צריך תמשיך לעשות למסע שלך. אני אגיד לו, מה אתה תגיד, אתה רציני? מה אתה עושה ממנו צחוק, כאילו? אבל הרב מסתכל על דברים בצורה אחרת לגמרי. זה הסיפור שהיה עם מנחם בגין. יש עוד סיפור מאוד יפה ששמעתי. שהיה, חבר לכם, היה מנהל בית חב"ד בברזיל. קראו לו שבתאי כץ, הרב שבתאי כץ. יהודי שפתח בית חב"ד בברזיל. אתה יודע, ברזיל זה מקום כזה, לא, איך קרנבלים, דברים כאלה, לא, אבל מה? הוא אמר, אני רוצה לפתח שיעור. שהשיעור שנפתח, הוא לא יפתח שיעור, שיהיה כזה שיעור, מה שנקרא, קשה. פרשת השבוע, להסביר ככה וככה, ומוסר, ועניינים, וזה. הוא אמר, אני אפתח שיעור, מיסטיקה בקבלה. זה משהו כזה, מילים כאלה בומבסטיות, מילים כאלה יפות כאלה, נחמדות. עכשיו מה, אז הגיעו אליו כל מיני אנשים, גם גברים, גם נשים, לפחות הוא אמר שיש לי שיעור וזה, וגם זלגו לי שם גם גויים. שיהיה אותם הדבר הזה. ויום אחד בשיעור, הזוג הגויים אמרו לרב שבתאי כץ, אמרו לו, תשמע, יש לנו בעיה עם הבת שלנו. היא יכולה מחלה ידועה, ואנחנו לא יודעים וזה, ואמרו לנו שהרבי, ששלח אותך לכאן, הרבי, הוא נמצא בניו יורק, הוא נותן ברכות טובות וזה. עכשיו בדרך כלל אצל הגויים לא אומרים שם האמא לרפואה, אומרים שם האבא. לא יודע למה, בדיוק אומרים שם האבא.
זה אתם נבדלים. כן, לא יודע, יש איזה משהו מסוים. חייב לחיים. בקיצור, אז הוא לקח, אמר, תכתבו מכתב וזה, ואני אביא את זה לעכשיו. הוא אמר, עוד חודש אני אצל הרבי עד שיגיע. זה היה בתקופה שלא הם מגיבים מכתבים כל כך מהר. הוא אומר, נעשה לרבי, אז אני אביא את המכתב לרבי, וככה יפתר הבעיה. טוב, בקיצור, גם הוא אחרי 3 שבועות הוא טס לרבי, הוא שם את המכתב במגירה שלו בזה, ואתה יודע, עם כל העיסוקים, כל הלחץ וזה, המטוס מגיע, המטוס הולך וזה, מיוניות וזה, שכח את המכתב. שכח את המכתב, נוסע לרבי, טוב, מגיע לרבי, ויש שם דברים, מדבר וזה עכשיו, המכתב שלהם הוא לא הביא. טוב, אז נמצא איזה שבוע אצל הרבי ככה, וחוזר בחזרה, ומגיע, עוד פעם מגיע שוב, וזה, ושיעור תורה וזה. והוא שומע בשיעור תורה שהסוג הגויים האלה שמחים, מאושרים, מבסוטים וזה. הוא שומע מה קרה וזה, הוא אומר, אתה לא יודע, הרב שלך הוא נתן ברכה, והתינוקת, הילדה התרפא, יצא הכל איזה יותר גמור, כאילו. עכשיו הוא שמע את הדברים האלה. הוא אומר בכלל לא הביא את המכתב לרבי, כאילו, מה אתה... עכשיו, הוא לא רצה להגיד את הדבר הזה שהוא שלח את המכתב וזה, יגידו מה... כל הזה. והוא ראה שאחרי הוא מבסוטים, מאושרים, שמחה גדולה, אתה יודע, שמחה גדולה וזה, מאושרים. אז הוא אמר לעצמו, אותו פעם הבאה שאני אסע לרבי, אני אקח את המכתב לרבי. אחרי חודשיים, הוא טס עוד פעם לרבי. וכמובן הוא אמר, מראש אמר, אם כבר עברייה וזה, אז לא צריך שום מכתב, שום דבר. נסע לרבי, בסדר, ונסע לרבי וזה. שהוא נסע לרבי, הוא היה שבועיים אצל הרבי, וביום האחרון, בדרך כלל, לפני תפילת ערבית, או אחרי תפילת ערבית, יום לפני, אז בדרך כלל היו עומדים בשורה, איפה שהרבי עולה לחדר שלו, והרבי היה מברך את האנשים, פור גיזון תרית. מה זה פור גיזון תרית? בהצלחה בנסיעה. זה מקום אחר, בהצלחה בנסיעה, כאילו, ככה הרבי היה מברך את האנשים. אז הוא אומר פור גיזון תרית, אמר לו ככה וזהו, זה היה גמור. מחרת בבוקר, הוא כבר הזמין את המונית ואת זה, כל הדברים, אתה יודע. הזמין את המונית וכל הדברים, ואז המזכיר אמר, הרבי אמר למזכיר, תקרא לו, אני רוצה את השליח, שבתאי קאץ', שבואי מהר אליי. הוא לא יודע מה קורה, כאילו, מה הקשר בזה? אז הוא בא אליו, כאילו, וזה, והוא אמר לו, אני רוצה לשאול מה קורה עם הבת הגויה, כאילו, של ההורים האלה, כאילו, מה שלומה? מה שלומה, כאילו. אז הוא כזה נכנס להלם, כאילו, נכנס מה זאת אומרת? מה, לא באתי לרבי, לא באתי לכתוב לרבי שום דבר, כאילו, מה רבי שווה זה? ככה היה סיפור שהיה טוב. טוב, הקיזור, הוא זמין אחרי זה מועד חדשה, וזה, אז זה תעופה, מגיע וזה, עכשיו הוא אמר לעצמו, אתה יודע מה, עזוב, מה שהיה, כל הסיפורים וזה, אני ישר נוחת מהטיסה, ישר הולך למשפחה, מדבר איתם, מגיע להם כל הסיפור. כל הסיפור וזה. טוב. הוא מגיע נוחת, בברזיל, ישר הולך למשפחה שם, מדבר איתה וזהו, מספר את כל הסיפור שהיה, מאלף עטף. ואז האישה שואלת את אותו, הרב שבתאי קאץ', הוא אומר, תגיד, אתה חסיד אתה? הוא אומר, אתה בטח חסיד וזה וזה. אז היא אומרת, אני רוצה להבין, למה הרבי שאל אותך רק ביום האחרון לפני שנסעת? ברגע האחרון לפני שנסעת? למה הרבי שאל אותך שבועיים לפני? שבועיים הייתי אצל הרבי. הרבי יכול להיות שבקש לך שמזכירות, שיקראו לך ביום הראשון ביום שני, רוצים לדבר איתך, לראות מה קורה, מה זה. אז הוא אמר לה, האמת, אני לא יודע, הוא לא רצה לפספס איזה משהו, להגיד משהו אולי שלא מתאים וזה. הוא כבר עשה, איך הוא אומר, עשית לפדיחה שלך, אתה תמשיך הלאה. בקיצור, אז הוא מדבר איתה וזה, ואז היא אומרת לו, עכשיו אני מבינה למה הרבי שאל את השאלה דווקא ביום הזה. למה? משום שזה היה אותו יום הולדת של הבת. כן. הוא קיבל, איך אומרים? הוא קיבל דרישת שלום מהרבי על היום הולדת שלה, בדיוק אותו יום, זה היום הולדת של הבת. למה מה הנקודה הזאת? מה הדבר הזה? צריך להבין שרבי,
ראשי תיבות ראש בני ישראל. זה רבי. רבי זה דמות שהיא הראש. מה זה הראש? הראש למעשה מרגיש כל איבר בגוף. מה זה כל איבר בגוף? גם אם יש ציפורן של הרגל, תקרוא לך דוגמה, ציפורן, הראש מרגיש את זה. איך? איך הראש מרגיש? הרי ציפורן צריכה להרגיש, לא הראש. אלא מה? זה משדר למוח, והמוח משדר בחזרה לכאב של האצבע, שיש פה, איך אומרים, יש פה כאב. כן. אותו דבר נשיא דור. נשיא דור, רבי זה ראש בני ישראל, זה בן אדם שמרגיש כל מה שקורה איתנו. הוא חש את הדבר הזה. זה הכוח של רבי. עכשיו, ברגע שלמעשה אתם מתבואים בדבר, אתה אומר, וואלה, אם אני יודע את הדבר הזה, אז האם אבא מרגיש אותם דוגמה? אז אם אדם צריך דוגמה ישועה, צריך הצלחה, צריך כל דבר מה שאדם צריך דוגמה, הוא צריך דרך המקור, דרך הרבי. ולכאורה אתה אומר, מה צריך הרבי? הוא אומר לך קדוש ברוך הוא, ישר קדוש ברוך הוא. אומר, לא. משה רבנו היה הממוצע מחבר בינינו לקדוש ברוך הוא. משום שהיה צריך אדם שהוא בגוף גשמי, בעל ידיעה, בעל שכל, ואנחנו מרגישים מה שנקרא יותר קיבה, מאשר משהו יותר תהילי, משהו גדול. טוב, אז מהסיפור הזה עם הרד ירץ לומדים, קודם כל, שאדם צריך למסור את הנפש אפילו מצווה אחת. לא צריך הרבה, אפילו מצווה אחת דוגמה. אתה עושה כבר משהו מסוים, תעשה את זה כמו שצריך. תעשה את זה כמו שצריך. לא, משחקים, תעשה את זה כמו שצריך. וגם אם אתה מגיע למצב של חד ושלום חילול השם או קידוש השם, אז תחשוב טוב טוב איך אתה יכול להשפיע על יהודים אחרים שהיינו מתנהגו אחרת לגמרי גם. וזה הכוח של המעשה בפרשה שלנו. זה הפירוש חוקת. כשאדם עושה את הדבר הזה כמו שצריך, עם כל האמת, הוא מחובר לדבר הזה, לא יצא מזה דבר טוב. לא יצא מזה דבר לא טוב. בטוח יצא מזה דבר טוב. אז לכם שהקדוש ברוך הוא יעזור, וייתן לנו מה שנקרא לתת מכל ההגבלות, ובדרך ימי שנצא מכל ההגבלות, אנחנו נזכה לכל הגילויים הכי גדולים שהקדוש ברוך הוא נתנו בעולם הזה. לחיים.